אוקיי, המטרה היא לדבר על היפרוונטיליישן סינדרום, כמו שכתוב פה. אז במרק מניואל פה, אז היפרוונטיליישן סינדרום, מצב שמתואר על ידי אנשים, בדרך כלל נשים צעירות שמגיעות עם נשימות מהירות. זה יכול להתלוות הרבה פעמים למצב של פאניקה, אבל זה מופרד מפאניק דיסאורדר, כמו שאתם רואים פה. אבל בעקרון יש הרבה חפיפה בין פאניק דיסאורדר להיפרוונטיליישן סינדרום. היפרוונטיליישן סינדרום מתבטא בין אם זה אקוטי, בין אם זה כרוני. באופן כללי זה מדובר על בן אדם שנושם מאוד מהר. בדרך כלל זה על רקע של חרדה, הוא נושם מאוד מהר, והדבר מביא לו לכל מיני תסמינים. בפרט ברקע של חרדה זה יכול לבוא עם, למשל, כאבים בחזה, דפיקות לב, ומאוד אופייני זה נמלולים בשתי הידיים, ויכול להיות סביב הפה וברגליים. בואו נסתכל על הסימפטומים, אז קוצר נשימה מן הסתם, והם מתארים פה גם טטני, קישיון של בדרך כלל זה האצבעות. המנגנון של כל הקישיון הזה הוא בעובדה שכשאנחנו נושמים מהר אנחנו פולטים פחמן דו חמצני. עכשיו פחמן דו חמצני עובר, הוא מייצג חומצה, הוא מייצג את H פלוס בגוף, וברגע שאנחנו מורידים את הרמות שלו אנחנו בעצם גורמים לבססת בגוף. הדבר גורם ל... תסמינים שדומים להיפופוספטמיה והיפוקלצמיה. זה מתווך על ידי אלבומין שהרמות שלו בקשירה שלו של סידן עולות, הוא יותר קושר סידן וגורם למצב שדומה להיפוקלצמיה, כי רק הסידן הבלתי קשור לאלבומין הוא הפעיל. בכל מקרה, ברגע שנשמים מהר אז יש את הטטני הזה, את הכישיון, את הנמלולים, וזה כנראה מתווך מהעובדה שסידן פועל בצורה נמוכה יותר, היפופוספטמיה והיפוקלצמיה. עכשיו כרוניק היפרוונטיליישן סינדרום זה קצת יותר קשה, זה אנשים שנושמים באופן תדיר ועמוק יותר, מאוד לא ספציפי, שוב, להסתכל על המקור הנפשי לעניין. הבחנה שבשלילה תכלס, אתם יכולים לראות פה את מה שצריך לבדוק, בעיקרון להתחיל עם פלס, לבדוק סטורציה, שסטורציה אמורה להיות תקינה, צ'סט אקסטרי, צילום חזה שאמור להיות תקין, ו-EKG, ושימו לב ש-EKG יכול להראות דווקא שינויים, כן, למרות שזה לא באמת מעיד, אבל שימו לב, שינויים ב-ST, צניחות ST, היפוכי גלי T והערכת מקטע QT, זה מה שההיפרוונטיליישן יכול לגרום ב-EKG, ואז כמובן זה מבלבל אותנו עוד יותר. למשל, תחשבו על איזו אישה צעירה, אפילו שהיא לוקחת גלולות, שמעלה לנו את הסיכון, שמגיעה עם כאבים בחזה, קוצר נשימה, נושמת מהר, והיא בטח תהיה טכיקרדית מהלחץ, היא מאוד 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 תרגיש מפוחדת, הם גם הרבה פעמים חושבים שיקרה להם משהו, לפעמים מתארים את זה פה במרק כאילו הם טובעים גם. עכשיו אני מספר לכם את הסיפור הזה, ואתם עושים EKG ואתם רואים פוחי גלי T עם טכיקרדיה, ואישה צעירה שלוקחת בטח גלולות למניעת הריון, יש שם אסטרוגן, מעלה את הקישיות, בוודאי ובוודאי זה מכשיל לפולמונרי אמבוליזם, לתסחיף ריאתי, ואז קצת בעיה להבדיל את זה, וצריך לא יודע איך לומר, אולי להגיד את המילה שיקול קליני זה נכון או לא, אבל קשה להבדיל את זה. אתם רואים שהוא אומר את זה ממש indistinguishable, בלתי ניתן להבדלה באמצעים, בטח שיש לנו ברמה הפשוטה, וצריך את המצטעים המתקדמים יותר, בין אם זה D-dimer, בין אם זה CTPE, CT angiography וכדומה. בעיקרון הטיפול, אם זיהינו שאכן מדובר ב-Hypoventilation Syndrome, זה הרגעה, להסביר שזה לא משהו מסוכן, ומן הסתם לטפל ב... גורם בחרדה שהביא לזה, אם אכן זה זה. זהו. זה היה על היפרוונטיליישן סינדרום קצת ממרק, מרק פרו. אתם יכולים למצוא את זה באינטרנט בחינם. אני מקווה שזה היה מובן, אדם שנושם, או יותר נכון אישה בדרך כלל צעירה שנושמת מהר, הרבה פעמים על רקע נפשי, צריך לשלול דברים אחרים, ולהגיע להבחנה בצורה של הבחנה שבשלילה, בדרך כלל. תודה רבה לכם, וזה הכל.